שלי זה לשתות שייק ירוק על הבוקר. אין לי כוח. אני מתעצלת, אני עצבים, עכשיו אתחיל לשטוף, לעשות, להכין. אין לי כוח. אני נכנעת לזה. כן, כי את לא שואלת את השאלה בעצם. האם זאת האמת שאין לי כוח? לא, אפילו ללכת למחשבה, לשאלה אחרת. ללא כל המחשבות האלה, מי אני? ללא המחשבה הזאת, איך הייתי פועל? אני... איזה מחשבה? שייק ירוק הוא נכון לי? לא. שיטה, לא בא לי, אין לי כוח, לא זה, לא יכול, לא זה. כל המחשבות השליליות האלה, אני לוקח אותן בערימה אחת, שואל, ללא כל המחשבות האלה, איך אני אפעל? ללא כל המחשבות האלה, איך אני אחיה? ללא המחשבות האלה, איזה פעולה אני אקח עכשיו? בגלל זה השאלות לא עושות אותך פסיבי. מורידות את כל המעצורים שהתודעה, כשהיא מדברת לעצמה ולא שואלים את השאלה, נראים כל כך אמיתיים. הרי המחשבות האלה, לא יכול, לא אין לי כוח, לא בא לי, לא זה, ואז אני לא עושה. רק מי ששואל את השאלה ללא זה, הוא עושה. הוא עושה מה שהוא עושה, מה זה משנה? אולי הוא עושה לו סנדוויץ' ולא יודע, זה לא משנה בכלל. רק הוא לא הוא יפסיק להאמין למחשבה הזאת. או לצרור המחשבות האלה. כי הם בעצם, מה, הם המבחן לראות אטיסטי לתוך החלום, או לא. אז זה החלום בעצם. כן, זה החלום. זה בדיוק הרעיון. לא יכול, אין לי כוח, לא בא לי, לא זה, אני חולה. מה זה קשור בכלל? בינתיים אני לא עושה עוד כלום. אני עומד, פותח את המקרר. וצרור המחשבות הזה מתחיל, או אני קמתי וצרור המחשבות הזה התחיל, אני רק עומד, כלום לא קורה. אז למה לא ללכת לצד אחד אחורה ולהגיד, המחשבה של אני צריכה לשתות שייק ירוק, היא המחשבה שאני צריכה לבחון אותה. מי אמר? אפשר? האם זאת האמת? זה לא האמת. זאת אמונה. נכון. יפה, אז גם אותה אפשר לשחרר. רצוי. רצוי. כן. צריך? ברור שלא. מי צריך משהו? Okay. אני לא חושב שמישהו צריך לשתות שייק ירוק. גם אם יש לו סרטן, זה לא אומר שהוא צריך שייק ירוק. מה אני יודע מה הוא צריך? מה שהמציאות תקרה, זה מה שהוא צריך, זה ודאי. מה זה משנה? גם אני לא חושב שמישהו צריך לעשות עבודה. אם הוא רוצה להשתחרר מהחלום הזה, רצוי שהוא יעשה עבודה, הוא יתעורר למישהו, והוא יגלה שזה שעשה עבודה זה אפילו לא הוא. רצוי. אחרת, אולי הוא יתעורר ככה, מזה שהוא ימשיך לשתות בירה, וילך למסיבות, ויאמין למחשבות, ולא יודע מה. אולי. בספק, כל אפשרי, כן, הכל אפשרי. אני לא אחכה ויסמוך על זה. רק זה הכל גם זה אדם לא מחליט. זה או שמתעוררת בתוכו הפנייה, או שקורה לו משהו בחיים שנותן לו, מעורר אותו, ואז הוא אומר, וואו, אין לי ברירה. כל אחד ומה משהו צריך מקבל, אין טעויות. אז זה הדוגמה לשק ירוק. כן, זה נותן, כי אני צריך לשתות שייק ירוק, מאוד מלחיץ. כן, כן. רק אם אני אוהב לשתות שייק ירוק? סבבה. אז אני צריך? לא. ומה אם אין שייק ירוק? אז גם זה יביא לי לחץ ומתח ותסכול. נכון? אני אוהב לשתות שייק ירוק, וכשאני שותה אותו אני צריך אותו, וכשאני אין אותו אני צריך אולי צ'יפס, אם זה כל מה שיש. מה אני יודע? נכון? כי אנשים אומרים לי, אני צריך לאכול בריא. אותי זה מצחיק כל הרע לאכול בריא הזה. אז אנשים אומרים, מה, אתה, תראה איך אתה אוכל. אתמול מישהי שאלה, מה זה, זה לא, אתם לא משועבדים לזה? אני רואה שאני יכול להיות משועבד רק במקום אחד, למחשבות ולהאמין שהם אמיתיות, שם השעבוד היחידי שקורה. גם אם אני אעשה אותה פעולה חיצונית, השאלה מה קורה?
במחשבות. השיעבוד הוא רק מנטלי, ולא בשום מקום אחר. אין שיעבוד אחר. גם אם מישהו יהיה קלו ויקשרו אותו, הוא ימשיך להיות משועבד למחשבות אם הוא מאמין שהן אמיתיות. וגם אם מישהו הכי חופש, כבר פגשתי את האנשים הכי חופשיים, הם משועבדים, לפעמים יותר ממישהו שהוא יש לו אותו דבר והוא לא, והוא יותר בשקט וקבלה ממה שקורה. אז זה בכלל לא קשור למה שקורה חיצוני. אז לגבי כאב ראש, אם בואי נראה את המקום, רגע, את יכולה לחזור לסיטואציה של אתמול, רק שנוכל להסתכל איפה תחזרי אחורה, תראי מה הייתה הסיטואציה. ארוחת ערב עם ההורים, והתבוננתי, לא הייתי בתגובה. כנראה ההורים עושים כאב ראש לילדים בארוחות הערב שלהם. לא, והפעם עשיתי עבודה, כי הוא ממש התבוננתי. זה גם יכול להיות הפוך. זה לשני הכיוונים, זה בסדר. אני באה מצד ההורים. וזה התחיל לפנפן. מה? ממש תחושה של סטרס במוח, כאילו. עכשיו, קיבוץ. לפני זה, מה גרם לך הסטרס? המפגש עם המחשבות שלך על ההורים? עם הסיטואציה? המחשבות שלי... את אוהבת ללכת לאכול אצל ההורים? ברוב כן. אוקיי. אז מה היה שם? היו הערות ביקורתיות. עלייך? עליי, כן. אוקיי. ביקורת, תדעו לכם? יכולה להיות הערה אחת קטנה שנכנסה אותי לסרט. אוקיי. אז הביקורת, אם את רוצה לדעת את האמת, היא מזיזה אותך הכי מהר. אני יודעת. אני רואה את זה. כי אז... ואז התחלתי לחקור, התחלתי ממש לעשות עבודה. אוקיי. זה היה נראה כאילו... וזה רק הגביר את הכאב ראש מאוד. טוב, כי יכול להיות שזה טעון, אז זה רק... הכאב ראש הוא תהליך של השתחררות של איזה משהו. כן, וזה קיבלתי את זה, שחררתי לגמרי. לא הייתי בהתנגדות, לא הייתי בתגובה, ממש. נתתי לזה להיות. העניין שהגעתי הביתה, לא היה לי כוח לעשות כלום. פשוט רציתי רק לשכב על הספה לראות טלוויזיה, וזהו, ולהירדם לתוך זה. לא, לא היה שם שום אנרגיה לעשות משהו אחר. ממש לא, כלום. בסדר. אבל זה לא שזה היה בעלתה כמו... הרבה פעמים שחוויתי בעבר, מתוך שימום לראות טלוויזיה, זה לא היה מהמקום הזה. הייתה התבוננות אחרת. אוקיי. אז השאלה היא בעצם כללית לגבי הכניעה הזאת. איך אני מבדלת בין כניעה שהיא לתת לאנרגיה להתמוסס ולהיות כי באמת משהו עלה שם לבין, אוקיי, אני עצלנית עכשיו, אני מוותרת לעצמי. המקום הזה של המוותר, של הוותרנות, אני קוראת לזה תודעה חלשה. זה תודעה חלשה. זה תודעה חלשה. אני רואה את זה. זה חולשה, היא לא מאומנת, היא לא ערה, היא לא... כן, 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 אני ממש רואה את זה. להתמסר זה להיות נוכח עם זה, אם נשאר עם התחושה ורגש, זה להיות נוכח עם זה כמו שזה. להיות בהתבוננות על זה בלי רצון. כלומר, אין תגובתיות. ועצלנות זה האדם יכול לראות מתי
או שהוא מתנגד, או שלא בא לו, שהוא בתגובה. או שהוא מתרץ לעצמו, משכנע את עצמו, התודעה משכנעת את עצמו. הרי אחד הצורות שהתודעה נשארת בהזיה, זה שהיא נותנת לעצמה צידוקים. למה? זה אמור להיות ככה. והצידוקים האלה גורמים סבל. זה אחד הדברים. צידוקים גורמים סבל? הם משמרים את הסבל. הם משמרים את הסבל. כן. אבל בעצם באותו רגע שנתתי את הצידוק, אז נתתי איזשהו peace of mind לסיטואציה. כדי של, אוקיי, יש לזה הסבר הגיוני. לא, רק זה לא peace of mind, כי זה משמר סבל. כן, אני נשאר מזוהה עם הסיפור. זה נראה כאילו peace of mind. מה זה אומר? נניח אני הולך לאכול משהו שמהזיכרון מעבר אני אומר המחשבה אצלי זה לא טוב בשבילי, ואז המחשבה בשביל לתת לה peace of mind אני אומרת לעצמה, טוב נו רק הפעם הזאת אני אוכל את זה ולא רציני. מה היא משמרת? סבל. כי אחרי שהיא אוכלת היא אומרת, לא זה מרגיש לי רע, למה אכלתי את זה, שיפוטיות. אז מה הצידוק? משמר את הסבל. צידוק לעולם לא מוציא אותך מהחלום, הוא משאיר אותך בתוך הזיה. זה אומר רעיון, שוכח שזה רק רעיון, מאמין שזה אמיתי ומוצא את כל הצידוקים למה זה אמיתי. זה אומר אני בסבל, אני בתוך חלום. כבר זה לא חלום, אני בחלום בתוך חלום. ואז זה משקיט אותה לגבי הנושא. לאותו רגע, רגעי. כן, רק, וזה משמר את הסבל, ואחרי זה היא בתגובה. כי התודעה היא הפכפכה. היא אומרת כן, אחרי זה, על הכן הזה היא אומרת לא, אחרי זה היא אומרת לא, למה זה לא, ועל הכן היא אומרת, מה פתאום זה היה כן? היא מתפקחת. אז היא יוצרת לעצמה סבל. וזה... עדיף לשאול ללא המחשבה הזאת מי אני, או ללא המחשבה הזאת איך אני אפעל, ללא המחשבה הזאת איך אני אחיה את חיי, ללא המחשבה, אז זה יותר חשוב. זה יותר בטוח שזה ישיר בהירות, הוא יכניס אור פנימי מאשר כל צידוק. גם כל צידוק כואב, כי אני זה סיפור. כי אז אני ישות, נפרדת, פחד, מתח, חוסר שקט. טוב, נעצור.